כל כך מפחיד וגז עכשיו עדין הוא מתחשב כמעט ביישן ממש נוגע אל הלב אם בעיניי התבוננה ובין הגר הכל תוכלה לא לרצה בדמיון אני חולם אבל לי בכל זאת בחזיר העולם זו מין תחושה של יחד מי היה חושב שזה אפשר לא כבר עבר הפחד הרגשתי משהו שבתוכו נסתר לא יאמן סוף סוף זה בא לומר אמן כן באמת דבר כזה לא בכל פעם מזדמן אבל צריך עוד לחכות כמה ימים כדי לראות איך התפתחו העניינים כן ואז נראה איך התפתחו העניינים נא כדי לראות איך התפתחו העניינים. איזה עניינים, אמא? אסביר לך כשתגדל.